בראשית, מעשה בראשית, היום, מעשה היום השישי. זה בפסוקים כף דלת עד למד א'. ויאמר אלוהים תצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה ויחן. כאן אמירתו של השם מכוונת בחלק הראשון של היום השישי לבעלי חיים שבארץ. תוצא הארץ, דהיינו שהדבר הזה גלום בארץ, נפש חיה למינה. ראינו את החיים שכבר נבראו ביום החמישי, ואין כאן דבר חדש בבריאת חיים. הארץ כאן היא מוציאה נפש חיה למינה, דהיינו בעלי חיים שהם חיים על הארץ. נפש חיה למינה, זה אפשר לראות את זה כמו שם כולל של כל בעלי חיים למינה, זאת אומרת למיניהם השונים, וזה כולל בהמה, דהיינו בעלי חיים הגדולים שחיים על פני הארץ, ורמס, רמס הכוונה בעלי חיים הקטנים, וחייתו ארץ, חיית הארץ, דהיינו בעלי חיים שאינם, שחיים מחוץ ליישוב. הסידור שלהם הוא לפי מה שקרוב לאדם, בהמה, אחר כך רמס, לאחר מכן חיית הארץ. וכך היה, כן? וכן בפסוק הבא מפרט. ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למינהו, וירא אלוהים כי טוב. כאן נאמר שהוא עשה את חיית הארץ למינה, כמו שפרשנו, שעשייה פירושה ממשהו שהוא כבר קיים. נעשה חיית הארץ למינה, כאן הוא נוקט לפי מידת ריבויים של בעלי חיים. תחילה חיית הארץ, החיות שמחוץ ליישוב הן הכמות הגדולה ביותר, לאחר מכן הבהמה למינה, זה הבעלי חיים שביישוב, ואת כל רמס האדמה למינהו, אלו הקטנים, בעלי חיים הקטנים שנמצאים גם הם בארץ, כל אחד ואחד מהם למינו, למיניהם. וירא אלוהים כי טוב, כאן נסתיים החלק הראשון של מעשה היום השישי, שאלוהים ראה שזה מקיים את יעודו כראוי, כמו שפרשנו לאל. הפסוקים הבאים מיוחדים לבריאת האדם. פסוקים כבר ואילך. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. לראשונה כאן, לפני שאלוהים יוצר משהו, הוא מתכנן, יוזם את הדבר. כאן הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. למי הוא אומר נעשה? נראה שהוא מדבר כאן למלאכים. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. הביטוי שננקט כאן הוא לעשות אדם. לעשות אדם, יש חלק מן האדם שהוא בעשייה, דהיינו חלקו החומרי, שהוא עפר מן האדמה, אבל יש בו גם צלם בצלמנו כדמותנו. זהו חלקו הרוחני של האדם. בצלמנו כדמותנו, אין הכוונה צלמנו כדמותנו של ריבונו של עולם, אלא בצלם ודמות של המלאכים. מהו צלמם ודמותם של המלאכים? ומה ההבדל בין צלם לדמות?
בצלמנו המילה הזאת יש לה שני פירושים. פירוש אחד, הצורה, התואר החיצוני, הפיזי, והפירוש השני זה המהות שלו. וכאן הוא אמר בצלמנו כדמותנו, להרחיק מן ההבנה שבצלמנו הכוונה בתואר החיצוני, הפיזי, אלא בצלמנו הכוונה כדמותנו, דומה לנו. דומה לנו למלאכים. ונראה מכל מקום בתנ"ך שהדמות של המלאכים ומהותם של המלאכים היא חוכמתם בידיעת המציאות ובזה יכולתם להנהיג את הארץ. לכן הכוונה כאן הייתה לעשות אדם, דהיינו חלק ממנו, אדם שהוא חלקו אפר, לתת לו צלם שהוא דמותם של המלאכים, היא החוכמה. והדבר הזה נועד, וירדו בדגת הים וכולי. זאת אומרת, החוכמה הזאת ניתנת לו בשביל לרדות, לשלוט ולהנהיג את כל בעלי החיים שבארץ. זה דגת הים, עוף השמיים, בהמה, וכל הארץ, וכל הרמס הרומס על הארץ. נראה שסדרם של הדברים הוא כך. דגת הים, היינו הדברים היותר רחוקים, שקשים לצייד, גם בהם אדם יכול לרדות. עוף השמיים, שנמצאים גם, שוכנים גם בארץ, אבל גם עפים בשמיים, זה פחות קשה. לאחר מכן הבהמה. הבהמה זה, זה בעלי חיים שנמצאים ביישוב וקל לו יותר לאדם לשלוט בהם. ובכל הארץ, פירושו בכל, גם בעניינים של הצומח, ובכל הרמס הרומס על הארץ, הכוונה בעלי חיים הקטנים, שהם מקום מגוריהם הוא הרבה פעמים בתוך הארץ, כן. כמו חלק מן הארץ. לשם הרדיעה או הנהגה של כל אלה ניתן לאדם, ניתנה לאדם דמותם של המלאכים, היינו החוכמה. ואכן כך היה, פסוק ז', ויברא אלוהים את האדם בצלמו. בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. כאן נאמר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, הכוונה הבריאה כאן נזכרה בפעם השלישית, במעשה בראשית, משום שיש כאן דבר חדש. הדבר החדש הוא המהות המיוחדת של האדם, וזה חוכמתו. מה שאין לשאר היצורים שנבראו עד עכשיו. לכן נאמר כאן באופן מיוחד, ויברא אלוהים את האדם בצלמו. בצלמו, הכוונה בצלמו המיוחד של האדם, שהוא, כמו שאמרנו קודם, צלם אלוהים, וזה הפסוק בעצמו מפרש, בצלמו, צלם אלוהים ברא אותו. מכאן גם מתברר שבצלם אלוהים הכוונה בצלמם של המלאכים ולא, ואין זה שם קודש בצלם אלוהים. כן ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, זאת אומרת שהאדם, שלא תחשוב שהאדם הכוונה רק לזכר, שלאחר מכן באמת הוא נקרא הזכר האדם ואשתו נקראת בשם אחר, אלא כאן כשאומרים אדם, הכוונה לזכר ולנקבה יחדיו. זכר ונקבה ברא אותם. כלומר שהתכונה הזאת של צלם אלוהים היא מיוחדת לשניהם, גם לזכר וגם לנקבה. ובאמת כך נאמר גם לאל, עשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו. וירדו, הכוונה שניהם. פסוק כ"ח, ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה
הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. הדבר הזה שנועד להיות ייעודו של האדם, כאן אומר להם את זה אלוהים כברכה, מברך אותם לפרוט ולרבות. כאן נאמר ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים. יש ברכה בדבר הזה, ויש כאן, ולכן מאחר שיש בהם היכולת הזאת, זה הברכה. כאן הוא אומר להם אלוהים לפרוט ולרבות, דהיינו שכך הוא רוצה שהם יפרו וירבו. וימלאו את הארץ, דהיינו ישבו בכל מקום, יהיו בכל מקום בארץ, וכבשוה פירושו ליישב כל מקום, ולרדות בכל בעלי החיים שנזכרו לאל, בדגת הים ובעוף השמיים וכל חיה הרומסת על הארץ. ובכן, יש כאן ברכה ויש כאן הוראה לאדם, או הוראות. פסוק כ"ט, ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם את כל העשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאוכלה. לכן כאן אלוהים נותן להם גם את מקור מחייתם. נתתי לכם את כל העשב זורע זרע, פירושו זה אתם רשאים לאכול מכל עשב שיש בו זרע, כמו למשל חיטים, צהורים וכיוצא בזה, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ, זאת אומרת גם העצים שיש בהם פירות, הם ניתנים לאדם. לכם יהיה לאוכלה, זה בא להוציא את בעלי החיים, לכם יהיה לאוכלה, זאת אומרת זה מיועד לכם, הדברים שיש בהם פירות. ומה יהיה לבעלי החיים? ולכל חיית הארץ, זה פסוק למד, ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה ויחן. בעלי החיים האחרים, חוץ מן האדם, הם אוכלים את השאר הצמחייה שאין בהם פירות. גם לחיית הארץ, לעוף השמיים וגם רומס על הארץ, כל נפש חיה אשר בו נפש חיה, כל בעלי חיים הם אוכלים את ירק עשב שבארץ. לא אמר כאן לגבי מאכלם של הדגים, משום שזה דבר שאינו ניכר ואינו עומד בתחרות עם מאכלו של האדם. ויחן פירושו שהדבר הזה שאמר השם באמת כך היה ועתיד להתקיים. פסוק למד אלף האחרון במעשה היום השישי, וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. בסיכומם של כל הדברים שהשם עשה, רואה אלוהים את הכל והנה טוב מאוד. זאת אומרת, בשונה משאר הימים שנאמר על שאר היצירות והיה אלוהים כי טוב, כאן נאמר שאת כל אשר עשה והנה טוב מאוד, זאת אומרת הכל הוא טוב במידה המרבית. וכבר פירשנו מה זה טוב, אז טוב מאוד זה כאן בא לומר רק שהכל נעשה בסך הכל, הכל נעשה במידה טוב, במידה המרבית. וירא ויהי בוקר יום השישי, אנחנו רואים כאן שביצירת האדם לא נאמר והיה אלוהים כי טוב, והדבר הזה יפורש להלן בענייני הסיכום של כל ששת הימים. נמצא שמעשה היום השישי על שמונת פסוקיו מתחלק לשניים. יש כאן שתי בריאות במעשה, או שתי עשיות במעשה יום השישי. האחד, עשיית חיית הארץ, שאר בעלי חיים שבארץ, ולאחר מכן, זה וזה שני פסוקים, לאחר מכן בשישה פסוקים מיוחדים
לאדם במחשבת, במחשבה שקדמה לעשייתו, בכביכול התייעצות בדיבור של האלוהים אל המלאכים לפני עשייתו של האדם, ובמהותו המיוחדת של האדם, וזה צלם אלוהים שלו, ובתפקידו המיוחד בארץ, על כל מה שנוצר עד עכשיו בארץ, שהוא יהיה המנהיג את מה שבארץ. וזה נאמר במקום אחר, שמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני האדם, ובסך הכל נאמר כאן שכל מה שעשה השם על כל שישה ימים, והיה לו להם את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד.